זה עולם מאוד מאוד סגור. עולם מאוד מאוד... עולם עם מלא גדרות. מאוד קשה להיכנס אליו ומאוד קשה לצאת ממנו. לא יחשוב עליך שאתה בחור ישיבה חרדי ואתה בעצם אישה. אתה תסמל בדיוק את ההפך. הייתי מאוד מאוד כזאת מתמידה, ברמה היסטרית. עד כדי כך שכאילו הספקתי להוציא אפילו ספרים. לאט לאט אתה תתרגל להיות ככה ותחיה את החיים. תוציא את המחלה הזאת ממך, זה המילים שהייתי אומרת לעצמי. אני חושבת שהייתי נכנסת בלילה למצלחת כאילו, והייתי לוקחת מגבת ושמה את זה על הראש כאילו זה שיער. פשוט הייתי עומדת מול המראה ופשוט חושבת שאני אישה, כאילו פשוט מרגישה את זה. 5 דקות אחרי שלמדתי למדת הגמרא. כאילו, הרגשתי שיא הטבעיות לעשות את זה. בשביל לשקר לאנשים, לשחק אותה גבר, צריך להיות חזקים נפשיים. להסתיר, זה היה כל הזמן, כאילו זה היה המשימה שאליה קמתי כל בוקר. בדרך הכי טובה שיש, הייתי שחקנית מעולה. כמה שיכלתי, כן, יש דברים שהם מתגלים. ושהתחילו לי הקשיים בישיבה, פחות השקעתי תשומת לב בלהיות גבר. אז הדברים האלה נורא יצאו החוצה. קודם דיברתי על זה שכאילו הייתי בעצם, עברתי כאילו התקפות מיניות בישיבה. ובתקופה הזאת, אז התחילו באמת כל הקשיים שלי. מאותה נקודה שהנפש שלי נפגעה, התחילו להבין שמשהו כאן כבר לא... הם התחילו להבין שאני שונה כאילו מאוד. מאוד רגשית. מאוד רגשית, מאוד... מאוד, כאילו ברמה של, לא של אישה רגילה, אלא שהיא אישה שעברה אונס. הייתי כאילו כל הזמן בחרדות, וכל הזמן כזאת היא פחדנית, והם כאילו אמרו לי, מה זה? כאילו ככה אמרו לי, מה, איך אתה מתנהג? מה אתה? אתה גבר או מה? כאילו, מה? והייתי בוכה באמצע הלילה, והם היו שומעים, כאילו, הם היו חדרים לידי. ואז הכרתי איזה בחור בישיבה, במקום כאילו... להיות כמו כולם, ולבוא ולצחוק עליי, ולהשפיל אותי, ועוד יותר להוריד אותי, כאילו בא כזה ותמך בי. וכזה בלי שאף אחד היה רואה, יושב לידי במיטה, מחבק אותי, הייתי שם עליו את הראש. עכשיו, מגע בישיבה זה משהו שכאילו אין מצב, כאילו מה... אני חושבת שהוא כזה הרגיש שזה לא גבר לידו. וישנו מחובקים, כאילו כל הלילות שישנתי אצלו ישנו מחובקים. וזוכרת שאימא שלו עלתה כאילו ושאלה למה אתם ישנים כל כך צמודים, כאילו יש עוד מיטה בחדר השני, ואז הוא תירץ לה איזה משהו. וכאילו אף פעם לא דיברנו על מה שיש בינינו, אבל זה כאילו היה כזה בינינו. וזה כאילו גם אחד הדברים שהיו מוצאים בי מאוד הנשיות שבי, כי הייתי כזאת פלרטטנית איתו כזה, וכזה מאוד רומנטית. בישיבה מי שעושה דבר כזה הוא מת. כאילו על פי התורה אתה שרוף. ואז כנראה דיברו איתו. נכנסנו לישיבה כאן, ואז הוא פשוט הלך לרב, וסיפר לו. כן, ואז כזה, אני יושבת כזה כולי בספסל, וזה פתאום הוא בא אליי, הוא אומר לי, תקשיב, מהיום אנחנו לא נוכל להיות כזה יותר קרובים. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת? אז אמר לי, לא יותר חיבוקים, אני לא יושב לידך יותר. נשתדל לשמור מרחק. וכאילו הוא בעצם זה שהרים אותי מהנפילה שהייתה לי אחרי התקיפות המיניות שעברתי,
ואחרי כאילו ש... אחרי כאילו מה שהוא אמר לי, זה הוריד אותי עוד יותר נמוך ממה שהייתי. כשהייתי איתו כאילו כן הרגשתי, הרשיתי לעצמי להיות מי שאני. בכל הארבע שנים האלה, כן הייתי כאילו איזה חצי שנה אישה. כאילו לקח את זה ממני. זה עולם מאוד מאוד סגור. עולם מאוד מאוד... עולם עם מלא גדרות. מאוד קשה להיכנס אליו ומאוד קשה לצאת ממנו. לא יחשוב עליך שאתה בחור ישיבה חרדי ואתה בעצם אישה. אתה תסמל בדיוק את ההפך. הייתי מאוד מאוד כזאת מתמידה. ברמה היסטרית. עד כדי כך שכאילו הספקתי להוציא אפילו ספרים. לאט לאט אתה תתרגל להיות ככה ותחיה את החיים. תוציא את המחלה הזאת ממך, זה המילים שהייתי אומרת לעצמי. אני חושבת שהייתי נכנסת בלילה למצלחת כאילו, והייתי לוקחת מגבת ושמה את זה על הראש כאילו זה שיער. פשוט הייתי עומדת מול המראה ופשוט חושבת שאני אישה, כאילו פשוט מרגישה את זה. 5 דקות אחרי שלמדתי למטה גמרה. כאילו, הרגשתי שיא הטבעיות לעשות את זה. בשביל לשקר לאנשים, לשחק אותה גבר, צריך להיות חזקים נפשיים. להסתיר, זה היה כל הזמן, כאילו זה היה המשימה שאליה קמתי כל בוקר. בדרך הכי טובה שיש, הייתי שחקנית מעולה. כמה שיכלתי, כן? יש דברים שהם מתגלים. ושהתחילו לי הקשיים בישיבה, פחות השקעתי תשומת לב בלהיות גבר. אז הדברים האלה נורא יצאו החוצה. מקודם דיברתי על זה שכאילו הייתי בעצם, עברתי כאילו התקפות מיניות בישיבה. ובתקופה הזאת, אז התחילו באמת כל הקשיים שלי. מאותה נקודה שהנפש שלי נפגעה, התחילו להבין שמשהו כאן כבר לא... הם התחילו להבין שאני שונה כאילו מאוד. מאוד רגשית. מאוד רגשית, מאוד... מאוד, כאילו ברמה של, לא של אישה רגילה, אלא שהיא אישה שעברה אונס. הייתי כאילו כל הזמן בחרדות, וכל הזמן כזאת היא פחדנית, והם כאילו אמרו לי, מה זה? כאילו ככה אמרו לי, מה, איך אתה מתנהג? מה אתה? אתה גבר או מה? כאילו, מה? והייתי בוכה באמצע הלילה, והם היו שומעים, כאילו, הם היו חדרים לידי. ואז הכרתי איזה בחור בישיבה, במקום כאילו, להיות כמו כולם, ולבוא ולצחוק עליי, ולהשפיל אותי, ועוד יותר להוריד אותי, כאילו בא כזה ותמך בי. וכזה בלי שאף אחד היה רואה, יושב לידי במיטה, מחבק אותי. הייתי מול שאני צריכה לעשות שינוי בחיים שלי, אז את כבר לא רוצה לחכות. היום בבוקר התקשרו אליי מהוועדה ודחו לי את התור. וזה כל הזמן, זה כבר פעם שנייה, כאילו כל הזמן. זה בעצם שנה שגוררים אותך מרופא לרופא ורופא לרופא, ועכשיו לכל הרופאים את גם צריכה להביא התחייבויות מקופת חולים. עכשיו לכי לקופת חולים שלך ותשכנעי אותם למה את הולכת לרופא שם ולא לרופא אחר. למה את בכלל צריכה ללכת לאורולוג, למה צריכה ללכת לנורולוג, למה צריכה ללכת לזה, למה צריכה ללכת לזה. ואז כשהם מגיעים משורים, אז הם בלבלים לך את השכל שלא, זה לא מספיק, וזה לא בסדר, וזה לא בסדר. ואז שעוברת שנה, את פתאום נגלית לכמה המערכת הזאת מאוד איטית. אני מכירה מישהו שפשוט אחרי השנה חיכתה עוד שנתיים רק לתור. בסדר, היא קיבלה את האישור אחרי שנה, אוקיי, איפה הניתוח? טוב, תמתיני בתור מאמי. זה לא הולך לקרות בקרוב. ואת רק חושבת על 3 שנים האלה שאת
תעלי על ה... עד שרק תתקרבי לניתוח, ואת כבר אומרת, טוב, אני אתחיל לחשוב על דרכים אחרות להשיג את הכסף. המציאות היא שאין עבודות. באמת זה אחד הדברים הכי קשים שיש, כאילו אחד הדברים הכי קשים שטרנסית עוברת בחיים שלה. עשו איתנו טובה בעצם, שנתנו לנו את הפריבילגיה הזאת להיכנס לעבודה הזאת. מנסים לתרץ, כאילו אומרים לך, כן, נחזור אלייך, וזה פשוט לא, זה לא קורה. וזה כאילו את חייבת לעבוד, אבל את לא יכולה. ושאת חייבת לעשות משהו וזה משהו תוקע אותך, אין, זה ממש קשה. עכשיו טרנסית, תרצה באמת להתחיל את השינוי בתוכה. תרצה לעצור את הגוף שלה מלבשר את הנורא מכל, ככה אני קוראת לזה. ותרצה להתחיל תהליך הורמונלי. ההורים שלה לא יסכימו לה, שזה לרוב מה שיקרה. אפשר להתייפה ולהגיד שיש הורים שמקבלים, וזה לרוב מה שיקרה, זה שהם לא יסכימו לה. אפשר לעשות משהו בעניין? לא. אי אפשר לעשות עם זה כלום. עד שהיא לא בת 18 אפשר לעשות עם זה כלום. כאילו אם ההורים שלה החליטו שפשוט הגוף שלה המשיך ולגדול בצורה זכרית, זה מה שיקרה. מבחינתי זה סוג של אחרות גורל. ואי אפשר לדעת מה יקרה איתה בשנים האלה. אם היא תפגע בעצמם, היא תעשה לה משהו, אפשר לדעת. והטרנסית הצעירה הזאת שעכשיו קיבלה נגיד את האישור להורמונים, אז אני יכולה להגיד לה שמצפה לה עוד חומה שהיא תגיע נגיד לשלב של הוועדה. ועוד חומה שהיא תרצה למצוא לעצמה עבודה כדי להתפרנס. ועוד חומה שתרצה להקים בית עם מישהו, אז צריכה למצוא זוגיות. ועוד חומה שתרצה ילדים. ועוד חומה שהיא תרצה לרשום את הילדים שלה לגן. ובעצם לגדל אותם כמו כל אחד. זה הכל, זה הכל תהליך של חומות. כי זה בתפיסה שלהם, אנחנו שונים. אני מודה לעצמי שאני הייתי, אני לגופי. החלטתי, קבעתי תור, הלכתי לאנדוקרינולוגית, עסקתי לי את ההורמונים, נכנסתי לוועדה, עסקתי לי תורים, דאגתי לעצמי. עשיתי את זה, היה קשה, אבל עשיתי את זה. יש טרנסיות שפונות אליי, שעוד יש להם תמונה של גבר בפרופיל, של זכר, כאילו. אתם יודעת להם, אל תברחו, כאילו, אל תנסו עוד קצת למשוך את זה. זה לא ילך לשום מקום. אני חושבת שלא להיות מי שאתה זה עוד יותר קשה. הבסיס של האופי שלך תמיד יישאר אותו אחד. אבל הוא היה עטוב בכל כך הרבה מסכות ושקרים, וכאילו בהצגות. אני לא יודעת בדיוק מה המילה, נקרא לזה אפילו להיוולד. להיוולד, זה המילה פשוט. זה עולם מאוד מאוד סגור. עולם מאוד מאוד... עולם עם מלא גדרות. מאוד קשה להיכנס אליו ומאוד קשה לצאת ממנו.